ערב טוב, קהל נכבד עד מאוד, זה כבר סימן מוסכם. כרגיל אנחנו נתחיל בקטע מוזיקלי, והפעם זמרת הג'אז עונג שלומוביץ' ופסנתרן הג'אז אוראל אושרת, שיבצעו את השיר חייך וחיי של דודו ברק מילים ולחן של בועז שרעבי. חדי העין שביניכם יבחינו שהפסנתרן היה פה גם לפני שבוע והפליא גם לפני שבוע למקלדת, נקבל אותם במחיאות כפיים. על מפתן יומך צעצועים אלפיים ויונה צחה ושיר עד לב שמיים וילדה ברוכה עם עודם בעל חיים על מפתן יומך בחצי היום מדי הקרב עליך בשערך מקום לאלף נשותיך ובנחלה תינוק עגול בעגלה הקשב אחי שלי הקט הקשב הקשב אל העולם הזה שלך לך קורא הוא בשמך מחר יישאו עפיפונים אליי ויום נוסף יחדל אחי שלי הקט חיינו הם גלגל בערוב יומך מבט שותק לערב נוכח מלכתך ועל ליבך חרב זוהי שעתך ברכות קבל מקרב לב אלוהיך אלו הם ימיי ואלו הם ימיך אלה תפילותיי ולתפילותיך כאן מול שתי עיניי עוברים חייך וחיי הקשב אחי שלי הקט הקשב הקשב לעולם הזה שלך לך קורא הוא בשמך מחר יישאו עפיפונים אליי ויום נוסף יחדל אחי שלי הקט חיינו הם גלגל על מפתן יומך תודה רבה. אוקיי, בטרם נציג את המרצה. אני רוצה לומר כך לאלה שחדשים כאן, אני מניח שהם לא רבים, בכל זאת הפורמט הוא של כשעה הרצאה ולאחריה שאלות של כעשר דקות, רבע שעה, באמצעות סטודנטים נושאי מיקרופונים. אין שאלות במהלך הרצאה כי לא כל כך שומעים וזה גם לא מוקלט ולכן אנחנו דוחים את השאלות לסוף.
בקשר להרצאות הבאות, בשבוע הבא אין הרצאת מדוע, האולם פשוט תפוס, ואפרופו אולם והטענות שעלו כאן ובצדק על הריחות שעולים מן המטבח, אז כנראה שנפתרה הבעיה, ואם לא אני מבקש שתאמרו לי אחרי ההרצאה, מצאו מפוח אחד שלא עובד והחליפו אותו, אז כל הכבוד לאבט, אגף בינוי ותשתיות שלנו. בראשון לרביעי תהיה הרצאה של פרופסור אדווין סרוסי בנושא מוזיקה וטכנולוגיה, שותפים או אויבים. ב-15 לאפריל, מדוע ירושלים, סימן שאלה, הר הבית בראי האמנות האסלאמית של פרופסור רחל מילשטיין. וב-12 לאפריל, במסגרת ההרצאות, סדרת ההרצאות אשנב לרציונליות של המרכז לחקר הרציונליות, ידבר פרופסור יוסי רינות על סטטיסטיקה, נקודותיים, בין אקראיות, שיטתיות וסיבתיות. היום אנחנו שמחים לארח את פרופסור דן גזית, שהוא ראש המעבדה לביוטכנולוגיה של השלד בפקולטה לרפואת שיניים, שם הוא גם עשה את הדוקטורט שלו באוניברסיטה העברית. יש לו קריירה מדעית מרשימה, הוא פרסם למעלה מ-130 מאמרים בעיתונים מובילים. אני שאלתי אותו עכשיו, הוא גם היה פעם רופא שיניים, אבל הוא עוסק במחקר כבר תקופה ארוכה. הוא היה מרצה אורח בהרבה אוניברסיטאות בארצות הברית, ביניהן האוניברסיטה של קליפורניה בסן פרנסיסקו, באוניברסיטת בוסטון, בבית ספר לרפואה של אוניברסיטת וירג'יניה, במרכז הרפואי סידר סייני בלוס אנג'לס, בבית הספר לרפואה בהרווארד, ובנוסף הוא היה בהולנד, במרכז הרפואי בליידן, הוא היה בכל המקומות האלה פרופסור ומרצה אורח. הוא עורך כתב עת חשוב בתחום התמחותו, הוא חבר האגודה האמריקאית לתרפיה גנטית ותאית, חבר בוועדה לביולוגיה של תאית של הקרן הישראלית הלאומית למדע, הוא חבר בוועדת המינויים של האוניברסיטה העברית, הוא עשה עוד כל מיני תפקידים באוניברסיטה העברית, כמו ראש התוכנית לתלמידי מוסמך ודוקטורט במדעים הדנטליים, ראש ועדת המחקר בפקולטה לרפואת שיניים, חבר ועדת המינויים של האוניברסיטה, והוא זכה לאחרונה בפרס יוקרתי שנקרא פרס קיי לפיתוחים חדשניים שניתן על ידי תורם שתורם לאוניברסיטה העברית, שרבים חידושיה והמצאותיה ומעטים בלבד מבין המחדשים זוכים בפרס קיי שהוא מאוד יוקרתי. המחקרים שלו הובילו למספר המצאות שנרשמו כפטנטים באירופה ובארצות הברית. אני לא אפרט, אני אשאיר לו לעשות את זה בהרצאה, נקבל אותו. תודה רבה. שמעתי את ההקדמה, אני לא בטוח זה אני. אבל... טוב. תודה, פורום מכובד ביותר, שמעתי עליו רבות, אני מודה על האמת שלא הייתי נוכח אף פעם, אז אני מקווה שאני אשאר בתוך הגבולות שתחמו לי. נושא של תאי גזע הוא נושא לא פשוט, ואני יודע שלא כל הקהל הוא מרקע של מדעים, לכן אם יש פה ושם איזשהו קטע שהוא קצת פחות ברור, לא להיות מודרדים, זה בנוי בצורה כזאת שאפשר להמשיך לעקוב גם אם משהו קצת יצאתי מהגבולות המובנים. רוצה לדבר איתכם על השלד, ואנחנו מפתחים טכנולוגיות שבעצם זה תרפיה של ריפוי בעזרת תאי גזע לנגעים בשלד. וקצת נתחיל לבדוק מה קורה לנו בשלד. השלד שלנו הוא באמת מורכב ביותר, כי אנחנו, יש לנו 220 עצמות. וה-220 האלה מועדות להרבה מאוד פורענויות וליקויים וגידולים סרטניים ומחלות ניווניות, וכולנו מכירים ש...
מחלות השלד הן מחלות נפוצות מאוד, שאנשים מאוד סובלים מהם. בתחום הביוטכנולוגיה, מבחינת מה שנקרא השווקים הרפואיים, תחום השלד מתחרה עם המקום הראשון הוא התחום הקרדיולוגי, והמקום השני הוא תחום השלד מבחינת הפיתוחים העתידיים שלו בריפויים ביולוגיים. כך שמדובר על תחום ענק שסובלים ממנו מרבית בני האדם, וכאן ניתן דוגמאות של שבר מורכב בעמוד השדרה, שעליו אנחנו נדבר מספר פעמים. אולי אני אשתמש בלייזר. שברי גולגולת, זה רק דוגמאות. פגמים בכף היד, שנדבר עליהם באופן פרטני, והעצמות הארוכות, שאנחנו נוהגים מסיבות של טראומות וגידולים לקבל חבלות קשות. אלו רק דוגמאות ממה שיכול להתרחש לנו בשלד, וזאת בעצם תמצית ההרצאה. אני לא מתכוון שתלכו אחרי הסלייד הזה, אבל בצד שמאל רואים קיבוע של עמוד שדרה שבור, בעזרת אמצעים הנדסיים מכניים, שאתם רואים פה סוגים של ברגים ומוטות. התחום האורתופדיה ידוע, קיבוע של שבר בעזרת מתכות, לעומת איחוי של חוליות של שבר על ידי תאי גזע, שהחלק האדום הוא החלק שבנינו בעזרת תאי גזע, שמשמש כקיבוע במקום הקיבוע המתכתי. זה בעצם המעבר מפה לפה, המעבר מהמתכת לתאי הגזע, זה תהליך בערך של, שהוא מתרחש כבר לפחות 15 שנה, ואני במהלך ההרצאה גם אנסה לענות על השאלה מתי זה כבר יהיה, מתי יהיו לנו יישומים קליניים שהם יהיו בכל פגיעה ופגיעה. בכדי רק להדגים את המערכת, זו דוגמה של שבר נרחב בעצם הרדיוס ביד. אלו תאי הגזע שאני אסביר עליהם מה מהותם. כשתאי הגזע האלו מגיעים למקום הנכון, אנחנו יכולים ליצור מערכת ריפויית, ולמעשה אני רוצה לספר לכם על הפיתוחים שאנחנו עושים, מערכות לשחזור רקמות ואיברים פוגעים של האדם בעזרת תאי גזע, מה שנקרא תחום של הנדסת הרקמות או הרפואה המשחזרת, או באנגלית הנדסת רקמות tissue engineering, רפואה משחזרת, regenerative medicine. Regenerative medicine הוא תחום חדש ברפואה שאומר יש לנו מספיק ידע שאנחנו יכולים לגייס תאי גזע מגוף האדם, לגייס את הגנים מפרויקט הגנום האנושי, לשלב ביניהם וליצור מערכות של ריפוי, מה שהיום כמעט ולא קיים. אנחנו מכירים בעיקר אנשים שפוגעים קשה, עוברים השתלות של איברים, או כל מיני פתרונות מכניים הנדסיים, אנחנו רוצים את הפתרונות הביולוגיים, שנוכל לשחזר את האיברים הפגועים שלנו. להערכתנו היום יש לנו מספיק ידע לכך, וזה מה שאני רוצה לספר לכם. מה העיקרון הבסיסי של הנדסת רקמות של רפואה משחזרת? בעיקרון אנחנו מוציאים תאים מגוף האדם, שנקראים תאי גזע. אלו תאים בעלי פוטנציאל, שנמצאים בהרבה מאוד מקומות בגוף האדם. תאי הגזע הבוגרים, תאים שבטח שמעתם הרבה, יש תאי גזע בוגרים, מוברים, כל מיני תת סוגים. תאי הגזע הבוגרים שאנחנו עובדים איתם, לקוחים או ממח העצמות או מרקמת שומן. שם יש יחסית מצבור גדול של תאים, שהם עונים על התואר של תאי גזע, הכוונה היא שיש להם יכולת שהם תאים יחסית פרימיטיביים, צעירים, שהם מסוגלים אחר כך להתפתח לכל מיני כיוונים. אנחנו לוקחים את אותם תאי גזע, מוסיפים להם גנים שונים שאני אספר לכם עליהם, שגם אני אסביר מעט מה הגנים עושים בתוך התאים. אנחנו עושים אותם בתוך פיגומים שנותנים להם מבנה תלת-ממדי ומשתילים אותם חזרה לגוף האדם. זה בעצם המעגל הזה שהוא העיקרון הבסיסי של הנדסת רקמות ורפואה משחזרת, עליו אני רוצה לדבר היום. חשוב מאוד לציין
את האנשים שעובדים בקבוצה שלי, האנשים שנמצאים היום בקבוצה, אני צריך לבקש להזכיר את השמות שלהם, סול מגזית, גדי פלד, יורם זילברמן, זיכרונו לברכה, שעבד איתנו 20 שנה ונפטר לפני 6 שבועות, ליאור בן אסף, גלינה שפירו, אילן קלאי, דורון יעקובוביץ', אולגה מזרחי, יוסי נברו, נדב קילמן בלייך, אמיר לוי ושימון בנימין. כל האנשים האלו מדענים וסטודנטים לתוארים מתקדמים במעבדה שלנו, וחשוב לציין, מכיוון שאני מראה לכם נתונים שהם בני כמה שנים, אלו הסטודנטים שסיימו תוארים מתקדמים במעבדה שלנו בעין כרם, בין אם זה תואר מאסטר או PhD או תואר כפול של PhD-DMD. תראים פה את רשימת השמות. אז קודם כל אני רוצה, הסטודנטים שלנו נמצאים פה באולם, אני רוצה להודות לכולם, ונתחיל. זה מהר מדי, בלמי, זה מסוכן. נדמה לי ששברתי איזו עצם. בוקר טוב, פיירו. בוקר טוב, ילדים. איך ההרגשה? רגי, גבירתי הנכבדה, הכל יסתדר בהקדם. האמיני לי, בגילם של הילדים האלה מתאחה השבר במהירות. הסתכלי בעצמך. שבר פשוט. אין כל תזוזה. מדובר במקרה קל. האמיני לי, מקרה קל ביותר. הקטנה תרפא בתוך כמה שבועות. ופיירו? רק רגע, רק רגע, איפה שמתי את זה? כן, הנה. אל אלוהים. יש לו שבר כפול. הוא פתוח. כשמדובר בתאונת גלישה, זה אינו מקרה נדיר. אבל העצם קובעה והפצע שחוטה נסגר היטב, וזה העיקר. ומדוע לי לא שמו גבס? במקרה שלך העדפנו שלא להביא גוף זר במגע עם הפצע הפתוח. הוא מחוזק מבחוץ, גם זה יעיל מאוד. ועכשיו נניח לטבע לעשות את שלו, והאמן לי, הוא יעשה את שלו. לפני שאני אמשיך, זה כבר לקוח מסדרת החיים שכולנו מכירים, וחשבתי שתהיה הקדמה מצוינת על הצורה הפשוטה שאנחנו מכירים את הפגיעות בעצמות, אלא אותן פגיעות בשלד שנרפאות. אבל אנחנו יודעים שזה לא המקרה בפגיעות יותר נרחבות, ומחלות יותר מתקדמות, ומחלות ניווניות, ותוצאות של גידולים, וטראומות קשות. מה שראינו בסדרת החיים כמובן לא מתקיים, כי אז למעשה אין יכולת לבצע את תהליך הריפוי שתואר פה, ואז אנחנו צריכים להיכנס לכל הטכנולוגיות שאני אספר לכם. עכשיו, כשאנחנו מדברים על העצם, יש לנו למעשה שתי אוכלוסיות, יש לנו שני שוטרים ששולטים על העצם. אחד זה התאים שמייצרים אותה, ואחד התאים שסופגים אותה.
השיווי משקל ביניהם, בלי להיכנס יותר את הפרטים, האוסטאוקלסטים אלה התאים הסופגים, האוסטאובלסטים התאים הבונים. השיווי משקל ביניהם נותן לנו שלד נורמלי, וכל אדם 20% מהשלד שלו בזמן נתון עובר תהליך שנקרא שחלוף. ספיגה יצירה, ספיגה יצירה. למה? ככה אנחנו מאזנים את רמות הקלציום בדם, וזה מטאבוליזם נורמלי. מה קורה שאנחנו מתחילים לחלוט? האיזון בין שני התאים האלה מופר. אם התאים ש... והתהליך הנורמלי הוא שאתה סופג, הוא שולח סיגנל, תכף אני אראה לכם איך הוא נראה, הוא שולח מסר לתא שבונה, אתה מגיע בונה, ואנחנו נשארים במסת עצם נורמלית. שהתהליך הזה מופר, ואנחנו למעשה מקבלים אי-איזון בין שתי אוכלוסיות התאים, אנחנו מתחילים לאבד מסת עצם, או שיש לנו טראומה קשה ותופעות דומות, שהאיזון הזה מופר, ואנחנו צריכים להתערב בתהליך. אז בואו, אלה אוסטאוקלסטים, תאים סופגי העצם, ככה הם נראים, זה תאים שיש להם מראה מאוד ספציפי, כפי שאתם רואים כאן, הם פשוט סופגים, אופה. כאן אנחנו רואים שאת התא הגדול הזה, בתנועתיות שלו, זאת חזית החומר הלבן, זאת העצם, והוא פשוט יש לו יכולת לעכל את העצם, ופשוט להוריד מהנפח שלה, ככה האוסטאוקלסט פועל, ואז מגיע התא השני, שהוא התא שבונה, זה התא הכחול הזה, רואים שיש לו את השובל מאחוריו, אלו החומרים שהוא מפריש, והוא למעשה ממלא את החלל שנוצר. זה נקרא שחלוף נורמלי בעצם. כל המחלות שלנו וכל הפגיעות שלנו, שלנו פגיעה נרחבת, אז התאים החמודים האלה הכחולים שאמורים להשלים את מה שראינו בסרט של החיים, לא מסוגלים לעשות את זה, בגלל שהפגיעה היא נרחבת מדי. אז שיש לנו הפרה של איזון, אז אנחנו מקבלים תופעות, למשל, אני רוצה לתת דוגמה של כף היד. בכף היד יש לנו פגיעות, מי שאי פעם חווה, שיש לנו פגיעה בעצמות מסוימות בכף היד, יכול להיות לנו מצב שלא לנו ריפוי לעולם. אין היום טכנולוגיה, ויש מאות אלפי מקרים בשנה, למשל בארצות הברית, אין היום טכנולוגיה לרפא עצם, זה עצם ספציפית, זה קץ כפואית שהיא נפגעת בכף היד, אי אפשר לרפא אותה היום. זה אחת המטרות שלנו, לנסות לרפא אותה בעזרת תאי גזע. ולמה היא לא נרפאת? מכיוון שיש לה מבנה מאוד משונה מבחינת הספקת הדם, זהו עורק שמופיע פה ביד, והעורק הזה יש לו שלוחה לתוך העצם, ומשום מה העצם הזאת, חצי ממנה מקבל הספקת דם, זה הצד האדום פה, הקו האדום הזה, זה החלק של הכלי דם שמספק, וחצי מהעצם אין לו הספקת דם סדירה, האדם נפגע, נופל מהאופניים, נפגע ביד, או בכל צורה אחרת, האזור הזה לא יירפא. ואז הוא נכנס לתהליך של שיקום ותהליכים בעייתיים אחרים. בעמוד השדרה, יש לנו תופעה דומה, אבל יותר מורכבת, שאנשים סובלים מאוסטאופורוזיס, זה אומר ממחלת דלילות העצם, אתם רואים שהעצם הולכת ומדללת, ובסיכומו של דבר, מקבלים מה שנקרא compression factor, שברים כתוצאה מאוסטאופורוזיס. שעמוד שדרה כזה נשבר, כמו שרואים פה, שעמוד שדרה פה נשבר, כתוצאה מאוסטאופורוזיס, ויש 800 אלף מקרים בשנה בארצות הברית, רק של מה שנקרא שברי שברים בעמוד שדרה בעקבות אוסטאופורוזיס. כי העצם פה דלילה, עמוד השדרה נשבר, ונכון להיום בעולם אין פתרון. אין פתרון. לפחות 20-30% מהאנשים שיש להם שבר כתוצאה מאוסטאופורוזיס בעמוד השדרה, לא עוברים תהליך של החלמה, ולמעשה נכנסים בסיכומו של דבר לתהליך שמוביל לתהליך סיעודי. לכן המטרה השנייה שלנו, הראיתי את כף היד, אנחנו מחפשים מטרות שאין להם היום פתרון בעולם הרפואה. לכף היד שנפגעת אין היום פתרון בעולם הרפואה, גם הברגים המתוחכמים ביותר לא מצליחים לרפא את אותה עצם שהראיתי שחסר לה אספקת דם.
אותו דבר. בשברים בעמוד השדרה בעקבות אוסטאופורוזיס, שהיא מחלה מאוד נפוצה, אתם יודעים שזה שליש מהנשים וחמישית מהגברים, למעשה היום, נכון להיום, אין פתרון. כלומר, אדם מקווים שהוא לא ייכנס לתהליכים של כאבים קשים וכדומה, אבל בסיכומו של דבר, בין 20-30% מהאנשים מסתבכים עם המחלה הזאת. הטיפול, ואני עכשיו כבר מכניס עוד פעם נוספת, הטיפול שקיים היום הוא טיפול בחומרים סינתטיים, בחומרי צמנט, שמנסים למלא את החוליה השבורה, בעזרת חומרים סינתטיים, טיפול למעשה שאפשר לומר בצורה, בסיכום של קו תחתון, זה טיפול שנכשל. בעבר חשבו, והייתה גישה מאוד תמימה, שניתן להכניס לרקמות השלד הפגועות כל מיני חומרים שונים, שהגוף יסבול אותם, כמו מתכת טיטניום או צמנטים מסוימים, וניתן פשוט יהיה בצורה מכנית להחזיר את הפעילות ואת הנפח של העצם. וזה לא המקרה. וזוהי אחת הדוגמאות שנוצר השבר הזה, אם לא נמצא פתרון של טיפול בשבר מסוג כזה בעזרת ההגזה, למעשה, נכון להיום, אין לנו פתרון. אז בסיכום, אנחנו צריכים לפתוח איזה מוסך קטן, ואנחנו זקוקים לחלקי חילוף ביולוגיים ולא חלקי חילוף מכניים, וזה אנחנו מכירים, ובתחום השלד, כפי שאנחנו יודעים, המתכות שולטות היום, כי תחום הטיפול בעזרת תאי גזע הוא עדיין בחיתולים, הוא עדיין לא הגיע ליישומים קליניים, עוד אין אישור ליישומים קליניים רוטיניים, ולמעשה אנחנו יודעים שאנשים נפגעים בברך, בברכיים, עושים החלפת מפרק, מפרק טיטניום, אנשים מחליפים את מפרק אגן הירחיים, בכל מיני מקומות בגוף האדם, בלית ברירה, אנחנו מסתבכים היום על פתרונות מכניים הנדסיים בעזרת מתכות. את התחום הזה, את האיברים המלאכותיים האלה, אנחנו מעוניינים להחליף. אז שואלים אותי, אז כמה זמן ייקח לכם ליצור מפרק ביולוגי? הרבה מאוד שנים. כי ברור ככל שהאיבר הוא מורכב יותר, ככה הבנייה הביולוגית שלו היא מסובכת יותר. מפרק של ברך הוא בנייה מסבוכה ביותר. אז כרגע אנחנו מתמקדים, אני אראה לכם גם את הניסוי הקליני שעשינו, ניסוי קליני בעצמות ארוכות, ומתמקדים בכף היד ובפגיעה הזאת שסיפרתי עליה, ופגיעות בעמוד השדרה. אז אוקיי, אז אנחנו עכשיו, אז העיקרון הבסיסי של הנדסת רקמות, אנחנו למעשה שולפים את ה... עושים אותה ביופסיה מהאדם ומבודדים ממנו תאי הגזע, אבל אנחנו חייבים, כמו שאמרתי, לכוון את התאים האלה לכיוון הנכון. הכיוון של התאים לכיוון הנכון נעשה בכל מיני טכניקות. אני אספר לכם איך אנחנו לוקחים גנים, DNA, מכניסים אותה לתאים על מנת לנתב אותם לכיוון ספציפי. כשמוצאים את תא הגזע מגוף האדם, הוא יכול ללכת לכל מיני כיוונים. ואנחנו צריכים לנתב אותו לכיוון המתאים שלנו, וזה, אני אספר לכם איך אנחנו עושים את זה. אחר כך אנחנו לוקחים את הפיגום הפולימרי, ולמעשה יוצרים בעזרתו רקמה תלת-ממדית. טוב, אז נתחיל עם התאים, תאי הגזע. כולם מכירים גם את סוגי הוויכוחים על תאי הגזע, הדיבייט שהיה בארצות הברית עם הנשיא בוש, אובמה וכדומה, יצר בהחלט מה שנקרא over visibility, כלומר תחום תאי הגזע קיבל מינוף פוליטי מאוד גדול בגלל הוויכוחים בתוך ארצות הברית, שאני לא אכנס אליהם, כי אנחנו לא עוסקים בתאי גזע עוברים, אבל בעיקרון אתם יודעים שהתא הוא למעשה בית החרושת שלנו. התא זה המנוע הביולוגי הבסיסי שלנו. אם אנחנו נדע לקחת את התא המתאים, לתא יש את כל היכולות לאבד, ליצור אנרגיה, להפריש חלבונים, לעשות את כל המערכת שאנחנו צריכים על מנת לקיים חיים. אם את התא הזה, אותו בית חרושת
אנחנו נדע לנתב לכיוון שלנו, נוכל בעזרתו לבנות רקמות חדשות. וזה באמת תחום חדש, כי בעבר לא חשבו במונחים כאלה. לפני 10 ו-15 שנה לא חשבו שנוכל לבנות איברים מתאי הגזע. טוב, עכשיו באה השאלה באיזה תאים להשתמש. כמו שאמרתי, יש דעות שונות ומגוונות באיזה כל חוקר ופרופסור וקבוצת מחקר יש לה בדרך כלל את ה, כפי שאתם יודעים, את הרעיונות שלה. באיזה תאים, מה יהיו התאים? עכשיו, זאת שאלה מאוד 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 בסיסית. כי אם אנחנו נבחר אוכלוסיית תאים של תאי גזע מגוף האדם, שהיא אוכלוסייה לא ממושמעת וסוררת, שאי אפשר לכוון אותה לשום כיוון, אז אנחנו נמצאים בבעיה מאוד גדולה. למשל, אם ניקח תאי גזע עוברים, וננסה להשתיל אותם בגוף האדם, נקבל גידולים. אז אנחנו בבעיה גדולה מאוד. או שהתאים יידחו על ידי האדם. לכן, בחירת התא הוא נושא מאוד קריטי בכל הנושא של בניית, הנדסת הרקמות והריפוי בעזרת תאי גזע. אנחנו מעוניינים בתאי הגזע הבוגרים, כמו שאמרתי. מה שמאפיין תאי הגזע הבוגרים, שזה הבסיס של כל הפיתוחים הטכנולוגיים האלו, תאי הגזע הבוגרים הם אותם תאים שנמצאים, כמו שאמרתי, זה אותם מנועים ביולוגיים קטנים, שנמצאים למעשה, היום יודעים לאתר אותם כמעט בכל איבר בגוף האדם. הבעיה היא, זה לשלוף אותם בריכוז מתאים, לבודד אותם, להכניס אותם לתוך משמעת ביולוגית מסוימת, ולנתב אותם לכיוון שאנחנו מעוניינים. אז תראו, ברקמות שאנחנו עוסקים בהם, אתם רואים שיש לנו, בכל מה שקשור לשלד ומערכת העצבים, אתם רואים שיש לנו תאי גזע, גם בסחוס, גם בעצם, גם בגידים, למעשה ברקמת שומן, רקמת מח עצם. אנחנו מצאנו שהמצבור הגדול ביותר של תאי הגזע, למטרות שלנו, למטרות בניית שלד חדש, מצויים ברקמת השומן וברקמת מח העצם. שם נמצא הריכוז הגבוה ביותר. אם שם מצוי הריכוז הגבוה ביותר, אנחנו נבודד אותם משם, ונתעל אותם לתוך המערכת שלנו, וזה מה שאני רוצה להראות לכם. עכשיו, לאחר שבחרנו את התאים, אז מגיע לנו מטופל. כך אנחנו בונים את הסנריו, כן? יגיע מטופל שסובל משבר מסובך בעמוד השדרה. אין לו פתרון, יכול להיות שהוא סובל משיתוקים כבר, מכאבים קשים, ולמעשה איכות החיים נמוכה מאוד. אנחנו מבקשים ממנו לקחת דגימה קטנה מרקמת השומן, מוציאים את פיסת רקמת השומן, או מרקמת מח העצם, ומבודדים ממנה מספר מתאים של תאים. זה מה שאנחנו עושים בניסוי הקליני שאני אדגים לכם. אחרי שיש לנו את התאים, אנחנו צריכים להכניס לתוכם את הגנים. הגנים הם אותם, תראו, פרויקט הגנום האנושי מיפה את כל הגנים שיש לגוף האדם, נתן למעשה דחיפה חזקה מאוד לכל התחום. היום יש לנו כבר נבחרת מאוד יפה של גנים שאנחנו מצאנו אותם במהלך השנים, ואנחנו יודעים שהגן הספציפי הזה נכנס לתוך התא, הוא יכול להוביל אותו למטרה הסופית. אז בואו נסתכל איך נראה את ההנדסה הגנטית. אז יש לנו למעשה תאים, שאתם רואים, זה התאים, אותם מנועים ביולוגיים שלנו, וכאן מופיעים לנו מקטעי ה-DNA, שזה אלה הגנים, נכנסים לתוך התא. ברגע שנכנסים לתא, וזה הסליל של ה-DNA, זה למעשה הגן שהכנסנו. הוא מיד מתחיל לעבור מספר פעולות בתוך הגוף, הוא הופך ל-RNA, אחר כך הוא הופך לחלבון, וזה התהליך הנורמלי. למעשה זה מה שאנחנו עושים, ותפע אנחנו נראה, הנה, עכשיו פה מגיעים הריבוזומים, ולמעשה התא
ממקטע של DNA הצליח ליצור חלבון, ותכף תראו שהחלבון הזה זוהר. זוהי למעשה המהות של ההנדסה הגנטית. כלומר, בסיכומו של דבר, היה לי תא, הכנסתי לתוכו את מקטע ה-DNA, בתוך התא שהוא הבית חרושת שלנו, שאנחנו מכירים אותו היטב, הוא הפך ל-RNA, אחר כך הפך לחלבון, והנה החלבון מתבטא. מה אנחנו עושים בהנדסת רקמות? אותו דבר. מוציאים למטופל את התאים מרקמת השומן, מחוץ לגוף או בתוך הגוף, מכניסים לתוך התאים האלה בקטע של DNA, אפשר לעשות את זה מחוץ לגוף, אפשר לעשות את זה בעזרת אולטרסאונד בתוך הגוף, יש הרבה טכניקות לזה. ברגע שהגן נכנס לתוך התא, למעשה הוא הופך לחלבון, החלבון הזה, בין אם הוא מופרש ובין אם לא, הוא למעשה מסוגל להמשיך לנתב את המערכת וליצור את הרקמה שאנחנו מעוניינים. ועכשיו אני אראה לכם איך זה קורה. אז עכשיו אנחנו עוברים כבר ספציפית להנדסת רקמות השלד. אז עד עכשיו עברנו על החלק של התאים. עברנו על החלק של ההנדסה הגנטית, זה הכנסת הגנים לתוך התאים. עכשיו איך אנחנו מיישמים את זה במערכת השלד? אז הנה יש לנו פה את מערכת התאים הבוגרים. היום יש לנו סדרה של גנים, אותם מקטעי DNA שראינו שנכנסים לתוך התאים ומתורגמים לחלבונים. ואנחנו היום מסוגלים בעזרת הגנים האלה ליצור רקמות ספציפיות. אז אם אני מעוניין, אם אותו חולה סובל מפגיעה נרחבת בעצם, אני אתן לו גן ספציפי שאני יודע שהוא יכול להוביל את הגזע למטרה הסופית. אם הוא קרא רצועות או גידים, אנחנו יודעים היום כבר ופרסמנו הרבה מאמרים, שיש לנו גן ספציפי שאפשר להכניס לו לתוך התאים וליצור רצועות וגידים. ובצורה כזאת אנחנו מפתחים מערכת שלמה שהיא מתחילה להיות מערכת כבר ייחודית ספציפית. כלומר, יש לנו תאי הגזע ובעזרת גנים ספציפיים מסוגלים להוביל אותם ליעד הסופי. כמובן שבדרך לרישוי שנוכל לעשות את זה בבני אדם, צריכים ליצור את כל המערכת הבטוחה של הכנסת הגנים והביטוי של הגנים והבידוד של התאים, שהכל יהיה בתהליכי רגולציה שמקבלים אישור של משרד הבריאות ו-FDA ובאירופה. זה בעצם עיקר העניין, ליצור מערכות בטוחות שיוכרו כמערכות טיפול לבני אדם. זה בעצם המשימה העיקרית. עכשיו אנחנו, יש עוד רכיב אחד מאוד חשוב במערכת, שהוא מערכות של דימות, או שמה שנקרא מערכות של אימג'ינג, שהן בעצם המערכות שמאפשרות לנו להסתכל מבחוץ מה אנחנו עושים בתוך הגוף. כל עוד אנחנו לא נוכל לעקוב אחר אותם תאי גזע שלנו, נחזור לחולה שלנו מקורי, שבא עם הפגיעה הנרחבת בעמוד שדרה, הוצאנו את לקחנו את הביופסה מרקמת השומן, עשינו את הפרוצדורה עם הגן הספציפי, כי קיבלנו אישור מ-FDA ומשרד הבריאות, עכשיו מחזירים את זה לחולה. אבל חייבים שיהיה לנו מערכת שתוכל להגיד לנו מה הייתה תנועת התאים, לאן הם הלכו, לאן הם הגיעו ולאיזה מטרה סופית. אנחנו לקחנו אנלוגיה כאן, זה דומה ב-100% לתמונות שכולנו מכירים כל כך טוב של המזלטים, שאנחנו מסוגלים מגובה רב יחסית להגיע לרמות רזולוציה מאוד טובות ולדעת מה קורה על הקרקע. ולא אכנס פה יותר לפרטי, כולם יודעים. אחר כך, אחרי שמזהים את זה, אפשר כמובן לעשות טרגטינג לתוך, כלומר, להגיע לאותן מטרות ספציפיות. אותו דבר עושים באימג'ינג, ואני רוצה להראות לכם את זה. כאן יש לנו, זה חתך בעמוד השדרה של אותו חולה מפורסם שלנו. כאן זה נראה, זה CT. כולם מכירים CT, מי לא עושה CT. אבל פה אני מראה לכם איך ה-CT שהוא נעשה לאותו חולה,
משרת את המטרה של הנדסת הרקמות. תראו כאן, זה חתך בעמוד השדרה של החולה. זה העצב המרכזי, וזאת החוליה. כאן לחולה היה פגם מאוד גדול. וכאן הפגם הזה נסגר אחרי הזרקה של תאי גזע. אם לא היה לנו מערכת שיכולה לתת רמות רזולוציה כאלו, שנוכל לעשות את זה גם בפרוסות, אתם יודעים, הנה, כמו שאתם רואים פה, ניתן לראות את זה בפרוסות, בחלקים. אנחנו מסוגלים היום, זה CT, זו דוגמה של דימות, כן, של אימג'ינג. אנחנו מסוגלים היום באמצעות המערכות האלה להגיע לרמות רזולוציה מאוד מאוד מדויקות, ולעקוב אחר מה שאנחנו עושים. מערכת דימות נוספת, או אימג'ינג, היא המערכת של כלי הדם. זאת אותה יד שדיברנו עליה, כף היד. זוכרים שראיתי בהתחלה את הכף יד, שיש את העורק שמתפצל, והעצם מקבלת, חצי מקבלת, אספק האדם וחצי לא. כשאדם נפגע, כל העצם הזאת הולכת, למעשה עוברת נמק והולכת לאיבוד. אתם רואים פה שאפשר לקבל רמה של מיפוי של כלי דם בזכות אותה דימות. בדימות אנחנו עושים פרוצדורה בתוך גוף האדם, אבל מסתכלים על התוצאה מבחוץ. זה כל היופי, בדיוק כמו שעושים עם המזלט. אנחנו מסתכלים מבחוץ. פה הסתכלנו CT מבחוץ, איך נראים כלי הדם בפנים. היכולות האלה מבחוץ להסתכל פנימה, זה חלק מהטכנולוגיות שמאפשרת לנו לפתח למעשה את הנדסת הרקמות. בלי היכולת של האימג'ינג לא היינו מסוגלים, כי בלי יכולת מעקב אחר התהליכים שקורים תאי הגזע שלנו וכלי אדם שמתפתחים, אם לא היינו מסוגלים להראות בצורה מדויקת ביותר איך שאותו כלי דם עובר פה ונותן הספקת חמצן לחלק מהעצם הזה, והחלק הזה אין לו למעשה הספקה, והוא החלק שעובר את הנמק, ואותו צריך לרפא. בלי שאלנו את היכולות האלו, לא היינו יכולים אף פעם ליצור מערכות של ריפוי. ככה נראית פגיעה נרחבת בכף היד, אתם רואים פה, באותה עצם מפורסמת, פשוט אני מראה לך את זה במנח אחר, זה הכל הסתכלות מבחוץ, זה הכל ב-CT. ובאותה יד אתם רואים פה את הנזק שיש פה, וכאן אנחנו יכולים לעשות את הפרוסות ולעשות מיפוי מדויק של הנזק שנוצר. ברגע שלנו מיפוי מדויק בעזרת ה-CT של הנזק, אנחנו גם יכולים לתכנן באיזה צורה נזריק את תאי הגזע ובאיזה צורה נביא לתהליך הריפוי. כמובן זה עדיין ברמה המחקרית, אפשר גם להגיע לרמה של רזולוציות מאוד מאוד עדינות, הם רואים פה את נימיות הדם העדינות האלה, זה עדיין נעשה בחיות ניסוי, אבל אנחנו מסוגלים היום בגלל שמשקה High Resolution Micro CT, אתם רואים שאנחנו יכולים באמת למפות את כל העץ של הספקת הדם, וזה קריטי גם לפני הפגיעה, גם באבחון של הפגיעה, וגם בביצוע הדימות אחרי הפגיעה, על מנת שנוכל לאמוד את התוצאה שעשינו. זו עוד דוגמה של מערכת של דימות של הרזולוציה הגבוהה, שאנחנו מסוגלים פה עם העצמות לעשות מיפוי מדויק של כל כניסות כלי אדם ויציאות כלי אדם לתוכן. הרמות האלה שחלקן, אני כרגע לא אומר לכם בדיוק מה זה בני אדם או אחד, זה לא משנה כרגע. חלקן כמובן הן ברמות של פיתוח, אבל היה חשוב לי להראות את התוצאה הסופית. פה אנחנו מסוגלים להראות זאת, אלה כלי אדם בגולגולת. ואתם יודעים שבגולגולת יכול להיות לנו פגיעות מאוד קשות. ולגולגולת, לפגיעה בקרקפת, אין היום פתרונות. מי ששמים לו כיסוי ממתכות וכדומה, זה לא הפתרון, וזה יש שבתאונות אנשים נפגעים, הפגיעות בקרקף ובגולגולת הן פגיעות קשות ונפוצות. זו דוגמה של מערכת של מיפוי של כלי דם באותה קרקפת, שאני רציתי רק להדגים, תתעלמו מהמספרים לא חשובים פה, רק רציתי להדגים פה שאנחנו מסוגלים להגיע למדידות
שאנחנו מסוגלים למדוד את הקוטר הממוצע של כל כלי דם שנמצא שם. המערכות הן כל כך מתקדמות של הדימות, בעזרת אותו סיטי מסוגלים להגיד מה הקוטר הממוצע של הכלים באזור הזה או באזור הזה. למה זה חשוב? כי אחרי שאנחנו עושים תהליכים של ריפוי, אנחנו רוצים לדעת אם הריפוי היה תקין ונורמלי, אז אנחנו ממשיכים לעשות את אותו מיפוי של עת של כלי דם. אז זאת הקרקפת. זה דוגמה של MRI בלב. כולם, הרבה בטח עשו, מכירים לפחות, מבני משפחה שעושים MRI, כי שרוצים לעשות דימות לרקמות כמו לב, משתמשים ב-MRI. אתם רואים פה יפה את ה... איך הלב פועם, כן? את העליות, החדרים, בצורה מאוד יפה. ב-MRI הזה אנחנו משתמשים גם למטרות שלנו, של ההנדסת רקמות, ואנחנו משתמשים בזה. פה אתם רואים, זה העמוד השדרה שלנו, זה דוגמה של אזור של מה שקרה דיסק בין חולייתי פגוע, ורואים את ההבדל בין האזור הזה. זה העצב אגב, וזה הדיסק עצמו, עצב דיסק, אתם רואים, זה חתך רוחבי. אז יש לנו מערכות מאוד מתקדמות של MRI שאנחנו מסוגלים לאמוד את הממדים ואת הפעילות של הדיסק הבין חולייתי, ואחת המטרות, שהיום אני לא אדבר על זה, אבל אחת המטרות בהנדסת רקמות, זה גם לרפא את הבעיה של ניוון של הדיסק הבין חולייתי בעמוד השדרה. אפשר להגיע ברמה הזאת של הדימות, שאני כבר עומד לסיים אותה, אנחנו מגיעים גם למערכות משולבות, וכאן יכולים לראות, זאת חיית ניסוי, שאתם רואים, זאת הגולגולת שלה, רואים פה היטב את עמוד השדרה, את הגפיים. המיוחד פה, שפה יש שילוב של טכנולוגיות של דימות, למשל, אפשר להשתמש בחומרים רדיו-אקטיביים על מנת לעשות הדמיה, דימות של הלב, או של שלפוחית השתן או איברים אחרים, וגם של השלד. אנחנו מסוגלים היום, בעזרת מכשירים משולבים, רק לסבר את האוזן, מי שאי פעם עשה למשל MRI ו-PET, PET זה בעזרת חומרים רדיואקטיביים ו-MRI. יש היום כבר בונים מכשירים משולבים לדימות, שאנחנו מסוגלים לעקוב אחר מספר איברים ומספר פונקציות בגוף האדם שאינן קשורות אחת בשנייה. אם רוצים אחר הלב ואחר השלד ולראות בו זמנית גם את הדימות של השלד כאן וגם את הפעילות של הלב, זה ניתן היום. כך שהטכנולוגיה של הדימות שמתפתחת מאפשרת לנו לראות את התמונות האלו. עכשיו ספציפית, ואנחנו מתחילים להתקרב לסוף, איך אנחנו נעקוב אחר תאי הגזע? זאת שאלה שאין עליה היום מענה בעולם הרפואה. זה הכל ברמה אקספרמנטלית. זה תחום חדש לגמרי, שהוא קיים רק מספר שנים. אנחנו משתדלים ליצור בו דיסציפלינות חדשות. מה זה אומר מעקב אחרי הגזע? אז בואו רגע נחשוב. אותו חולה שעשינו את הביופסיה, הזרקנו את תאי הגזע, אנחנו צריכים לעקוב אחריהם. אם לא נצליח לעקוב אחריהם, לא נקבל אף פעם רישוי להזריק תאי גזע לבני אדם. לא נקבל. אז אנחנו צריכים לראות את ההישרדות של התאים, את ההתמיינות, כלומר למה הם הופכים. צריכים להראות שתא שרצינו שהוא יתמיין לרקמה של עמוד השדרה, לא יהפך לרקמה אחרת. כי בתאי גזע עוברים יש את הבעיות האלה. את הנדידה שלהם, אם הזרקנו במקום A, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו נמצא אותם במקום B ולא במקום C. אנחנו לא רוצים להזריק את התאים לעמוד השדרה ולמצוא אותם במוח. ממש לא רוצים. נדידה והפיזור. אוקיי, עכשיו בואו נראה דוגמה. אז יש לנו את הגן שלנו, אנחנו כבר מתקדמים יפה. יש לנו את הגן שלנו המפורסם. אנחנו מסמנים את התאים בעזרת מערכת מדווחת. זה בדיוק כמו אותו מזלט שרואה מלמעלה, שסימנו לו, או לא מזלט. שאפילו יש של סימון מטרות, שאחר כך עם הלייזר אפשר לראות אותה מלמעלה, זה אותו דבר. אנחנו מסמנים, אנחנו צריכים את תאי גזע שמזריקים אותם, לתת להם איזשהו סמן, שנוכל לעקוב אחרי מבחוץ. אז למשל, שלוקחים את הגחלילית,
ומצאו שאנחנו משתמשים בזה, שהגחלילית שהיא מהירה, מצאו את הגן, קוראים לו לוסיפריז. זה גן ספציפי, שבעזרתו הגחלילית מהירה. אבל יצחק גם סובסט שיקרא לוסיפריז, יצחק גם חומר שהיא מאבדת אותו, שהגן יפגש עם הסובסטרט, נוצרת ריאקציית אור. מה אנחנו עושים למשל פה? אנחנו מחכים את מה שרואים בגחלילית. לוקחים את הגזע, מכניסים להם את הגן של הגחלילית, ואני בטוח שכולם ראו גחליליות, אין הרבה בארץ, אבל פה ושם. מכניסים להם את הגן, אם זה כמובן בחיית ניסוי, מזריקים את הלוסיפרין, ואז אנחנו יכולים לראות איך שהתא שלנו מסומן. לוקחים את התאים מסומנים, מזריקים אותם למקום, למשל לעמוד השדרה, ומקבלים זהירה. זה, לא, זה עדיין, לא עושים את זה ככה בבני אדם, אבל זה רק אילוסטרציה. כלומר, מה עשינו פה? לקחנו גן שהוא ידוע כמדווח, במקרה הזה זה האור של הגחלילית. אפשר, אבל יש כל מיני שיטות אחרות שאפשר לעשות את זה. מסמנים בעזרתו את הגזע שלנו, וככה אפשר לעקוב אחריו, אחריהם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מדברים פה, אני רוצה לתאר לכם בקצרה את הניסוי הקליני שלנו. אז לפני מספר שנים החלטנו בשיתוף עם בית חולי בדסה לעשות ניסוי קליני, קיבלנו אישור משרד הבריאות להשתמש בתאי הגזע שלנו לשימוש בבני אדם. פרופסור ליברגל מאורתופדיה, היו לו 13 חולים, שסבלו משברים מסובכים באגן הירכיים ובעצם השוקה. וקיבלנו אישור משרד הבריאות לבודד מהחולים האלה את הגזע. במקרה הזה זה היה מח העצם, כי זה קצת עבודה מוקדמת. אם זה היה היום זה היה שומן, אז זה היה מח העצם. את הגזע שלנו הוזרקו לחולים האלה, והיה שיפור ניכר בתהליכי הריפוי שלהם. וכאן זה, הניסוי הזה הסתיים באפריל 2011, זה אלה היו השברים המסובכים שנקראים non-union, שברים שאינם נרפאים. כלומר, אלה אנשים נכים קשים שהעצם שלהם למעשה נשארת שבורה לעד. וגם היה פסיכולוג אחד שהיה לו שבר מסובך, גם הופיע בעיתונות, פסיכולוג מבית הכרם, שהכלב שלו שהוציא אותו בבוקר סחב אותו במדרגות, הוא נפל, והיה לו שבר מסובך בגן הירכיים ש... נרפא יחסית מהר בזכות הזרקת תאי הגזע. אז יש לנו פה את השברים המסובכים. נלקחה אותה ביופסיה במקרה הזה ממח העצם בשביל תאי הגזע. פרוטוקול קליני מאושר בחדרים נקיים וכדומה. תהליך מאוד סבוך ויקר, שבזמנו גם טבע תמכה בו. ולמעשה אנחנו בעזרת המכשור שקנינו בודדנו את תאי הגזע. וקיבלנו רישוי להשתמש בהם לבני אדם. התאים האלה הוזרקו לתוך אזור הפגם, ולמעשה התוצאה הייתה שהריפוי השבר והשברי המסובכים היה מהיר משמעותית בקבוצה שטופלה. זו הדוגמה של הקרקפת שסיפרתי לכם. זו דוגמה בולטת, זה עדיין עשה רק בחיות ניסוי. זו דוגמה במקרה הזה של שבר נרחב מאוד, בעצם הקרקפת שקורית גם בבני אדם, וזה לאחר הריפוי. ואיחוי עמוד השדרה, זה היה שקף שאני התחלתי איתו, להזכיר לכם, שהדגמתי את השיטות העכשוויות היום של איחוי של חוליות עמוד השדרה, בהשוואה לטיפול בעזרת תאי גזע ואיחוי של חוליות בעזרת תאי גזע. ועכשיו לסיום, אני רוצה לחלוק עמכם את היעד שהצבנו לעצמנו, היעד לניסוי הקליני הבא. אנחנו רוצים להביא למצב שאותם חולים שסובלים, ממה שה-compression fractures, אותם חולים שסובלים משברים אוסטאופורוטיים, שנוכל ליצור עבורם, שאותם 800 אלף מקרים בשנה בארצות הברית רק, שנוכל להביא למצב שנקבל אישור לטיפול באותם שברים מסובכים בעמוד השדרה בעזרת תאי גזע.
רק לאנשים שקצת מתעניינים, בטח יש פה כמה כלכלנים, רק אני רוצה לתת את המספרים, מה דרוש, אם אני נמצא בעולם אופטימי, תיאורטי, ואני אומר, מה אתה זקוק היום בשביל להביא את הטיפול הזה לבני אדם? אז אני אגיד לכם בדיוק, אנחנו יודעים, כי הגשנו בקשות. אנחנו צריכים 4 שנים לעבוד בחזירים ו-20 מיליון דולר. אז מי שיש לו, שבוע אלה אחר כך, שואלים אותי בדרך כלל, אוקיי, אז כמה שנים זה ייקח וכמה זה יעלה? אחד מאבני הנגף הגדולות היום בעולם המודרני בפיתוח של ריפוי בעזרת תאי גזע הוא משאבים. כי פעם לא היה את הידע. היום כבר יש את הידע. והיום חסרי המשאבים. אבל המשאבים הם כל כך גדולים. למה? תחום חדש, הרישוי שלו ב-FDA הוא קשה פי כמה. כי FDA האמריקאי למעשה בונה את הרישוי תוך כדי תנועה יחד עם התפתחות של התחום. עדיין אין להם תורה. כי עדיין זה לא נמצא בשימוש קליני. אז זה ככה לקבל פרופורציות. אנחנו אופטימיים שנגיע לשם, לכן אנחנו גם שתפים פעולה ועובדים בכל המרכזים בעולם. אני רוצה להראות לכם איך יראה הטיפול בשברי עמוד שדרה באמצעות תאי גזע. יש גישה מקומית וגישה סיסטמית, ובזה אני מסיים, ואולי אפילו זה יהיה בזמן. אז כאן יש לנו את השבר בעמוד השדרה. אנחנו מזריקים את תאי הגזע ישירות לאזור השבר, ומשחזרים את החוליה. נראה פשוט? הפרוצדורה הזאת בבני אדם, כמו שאמרתי, זה עוד אותם 4 שנים. אוקיי. עכשיו, ככה זה נראה בחיות ניסוי. זה השבר בחוליה לפני הטיפול. זה במקרה פה 12 שבועות לאחר השתלה. וזה השבר בחוליה, במקרה של חיית ניסוי. לאחר הטיפול בתאי גזע, וככה זה נראה במבט חיצוני. אבל הדבר האחרון שאני אספר לכם, יש לנו עוד פרויקט שבו אנחנו מנסים, הוא גם כן עתידני, הוא נעשה רק בחיות ניסוי, להגיע לרמות של תחכום שנוכל גם לעזור לתאי הגזע, לא רק בהזרקה המקומית שלהם, אלא גם בעזרת תרופות שמוזרקות למחזור הדם. ובמקרה הזה יש תרופה שנקראת PTH, פארטייד הורמון, שהיא תרופה שניתנת לחולי אוסטאופורוזיס, ואנחנו קיבלנו מענקי מחקר מיוחדים למטרה הזאת, לבדוק איך ניתן לשלב בעזרת תרופה כזאת, וטיפול מקומי בתאי גזע. ואני אראה לכם את האנימציה, איך אנחנו עושים את זה בחיות ניסוי, ועושים סימולציה איך זה יהיה בבני אדם. אז זה החלבון שלנו, פארטייד הורמון, אילי לילי, יש להם את הרישיון, וגם בארץ הרבה מאוד חולים מקבלים את התרופה הזאת, לאותם חולים שהביספוספונייטס באוסטאופורוזיס עושים כל מיני בעיות, שרוצים ליצור מצבים של יצירת עצם מחודשת בחולים קשים, משתמשים בפארטייד הורמון. אוקיי, אז החלבון הזה מוזרק, ו... ככה בצורה אילוסטרטיבית הוא נמצא, הוא כרגע נמצא במחזור הדם. אוקיי? ולמעשה התרופה הזאת מגיעה לאזור החוליה השבורה, ועכשיו התאים שלנו, תאי הגזע, התרופה נכון להיום, תבוא השאלה, אז למה לא מסתפקים בהזרקת התרופה? כי עובדתית, התרופה הזאת, למרות שהיא תרופה יעילה במצבים של אוסטאופורוזיס, אינה מצליחה לרפא את אותם שברים מסובכים, אותם מה שנקרא compression fractures בעמוד השדרה. ואז אנחנו משלבים בין טיפול, מה שנקרא סיסטמי במחזור הדם, לבין טיפול בעזרת תאי גזע. תאי גזע מוזרקים, מוזרקים למחזור הדם, מודדים לאזור שבו נמצאת, לאזור השבר והתרופה, אז יש לנו פה שילוב בין חלבון שהוזרק למחזור הדם לבין תאי גזע שהוזרקו. ובסימולציה
עכשיו, זה עודנו תוצאות, זה עבודה יותר עתידנית, כרגע אנחנו עסוקים בבניית המודלים בחיות ניסוי. הסיכום הוא שניתן לשחזר רקמות ואיברים פגועים של האדם באמצעות תאי גזע. עכשיו זה רק עניין של זמן, של משאבים ושל זמן, וזה אחד הפיתוחים העתידיים שם, בגלל שהקבוצה שמאוד יקרה לפניים, זה אחד הפיתוחים שלנו בהנדסת רקמות, ותודה רבה לכם. אתה אמרת למה לא להסתפק רק בתרופה, שתבוא השאלה, אני שואל למה לא להסתפק רק בתאי הגזע. אוקיי, אז כשמדברים על, זה בדיוק הנקודה, כשיש טיפולים, אנחנו למעשה מגייסים כוחות ביולוגיים לטפל במצבים קשים. עכשיו, גם תאי הגזע, יש מגבלה של מספר התאים שניתן להזריק. יש חולים שגם מאגר התאים, שחולים מאוד מבוגרים, מאגר התאים שלהם, יכול להיות שהוא לא יספק. אנחנו תמיד מחפשים פתרונות גם משולבים לאותם מצבים שהטכנולוגיה הבודדת לא תפעל. זה בעצם העניין. וגם יש סוגים של פגיעות, למשל, אני אתן לך דוגמה, אם אדם יש לו בעמוד השדרה שישה אזורים של compression fractures, שעמוד השדרה שלו ממש התמוטט, הטיפול המקומי במצבים האלו הוא נהיה כמעט בלתי אפשרי בגלל המנג'מנט, בגלל שההזרקות לכל כך הרבה אזורים הן הופכות להיות לבלתי אפשריות. אז אנחנו כבר מתחילים לבנות את הפלטפורמה שאנחנו נוכל לעשות את הטיפול כטיפול סיסטמי. רציתי לשאול אם היה איזשהו רעיון ליצור בנק של תאי גזע, אולי בעתיד, זו שאלה אחת. שאלה שנייה, האם בכל הנושא של תאי גזע יש איזשהם בעיות הלכתיות, אם אתה יכול לומר בקצרה? טוב. אני אתחיל מהקל, מהשני. אין בעיות הלכתיות במדינת ישראל. בוודאי בתאי גזע בוגרים אין בעיה לאף אחד בעולם. כי תאי הגזע הבוגרים נלקחים מהחולה או מאדם בוגר. יתרה מזו, בארץ גם בתחום תאי גזע עובריים אין בעיה הלכתית לחלוטין, היא קיימת רק אצל הקתולים. ולכן היה הדיבייט הגדול בארצות הברית, עם בוש שהוא אסר למעשה, הוא אסר על ה-NIH שהוא מקור מימון פדרלי, הוא אסר על ה-NIH לממן מחקרים במימון פדרלי בתאי גזע עובריים, בגלל העניין, בגלל הבעיה, מה שמכנים הלכתית אצל הקתולים. אז זה לגבי תאי גזע עובריים. עכשיו, לגבי הבנק, בהחלט כן. באותה צורה שהיום אנחנו מסוגלים, וזאת באמת שאלה מצוינת, שהיום אנחנו מסוגלים לקבל, יש לנו בנק דם, שבו בודקים את ההתאמה ונוכל לקבל ויכולים לקבל תרומות דם מאנשים אחרים, באותה צורה גם מתפתחת מערכת בתאי גזע בוגרים. בהחלט כן. וזה נושא שהוא כמובן שהבעיה, העניין המרכזי תמיד שצריך להתגבר עליו זה בעיית הדחייה. צריכים שתהיה התאמה במידה כזו שלא תהיה דחייה. והנושא הזה בהחלט הוא נמצא בתהליכים של רישוי. העניין הוא ש אי אפשר להכחיש את העובדה שאנחנו מסוגלים, בשונה מדם, אם אדם נמצא בניתוח, הוא לא יכול להשתמש בדם של עצמו, כי יש לו חוסר של נפח דם. אבל העובדה שאנחנו יכולים למעשה לבודד באמצעים מאוד מתקדמים תאי גזע מהאדם עצמו, היא נושא, היא בהחלט מקדמת את התחום מאוד. אבל בהחלט במקביל גם נעשים מאמצים במה שנקרא בתאים אלוגניים, מתורם אחר. בהחלט כן. האם מבחינה כלכלית, אדם רגיל מהשורה
בוא נאמר, שמרוויח אדם מן היישוב, האם... פרופסור באוניברסיטה, התכוונת. מהיישוב! אוקיי, טוב. האם יש לו אפשרות לרפא את כף היד או את עמוד השדרה במחיר שווה לכל נפש? אוקיי. שאלה מצוינת. נכון להיום, כשעדיין אין רישוי, זו את אחת הנקודות. העלות הסבירה מתקדמת כאשר מקבלים רישוי לטכנולוגיה. ולכן, זה האספקט הכלכלי. חברות שנכנסות לתחום ומשקיעות בו ובונות פטנטים וממסחרות אותם, הם אלה שיבילו ליצירת טכנולוגיות של ריפוי בעזרת תאי גזע שהן יהיו כלכליות. זה בדיוק הנקודה, שמוכרחים להגיע למודל שבו הוא יהיה כדאי, כי עד שחברות, מביאות את ה... אתה יודע, הפרופסורים בסדר גמור, אבל מקסימום יכולים לכתוב פטנט, אבל מי שמוביל את המוצר זה המשקיעים והחברות שנבנות סביב זה. וזה עיקרו של התהליך. ברגע שיהיו מספיק השקעות, שיבנו מספיק חברות, שיראו, שיפיקו את כל המערכת הזאת, אז גם זה יהיה במחיר ששווה לכל נפש. אין ספק. אתה יודע שאנחנו רק מחישובים של החיסכון, אתה יודע, למשל, אנשים, אותם 30% מ-800,000 בארצות הברית, שהופכים להיות אנשים סיעודיים בעקבות שברי עמוד שדרה. העלויות למערכת הבריאות של אנשים שהופכים להיות רתוקים, היא עלות אדירה, רק מהחיסכון בזה. לכן התחום של ארג'נטיב מדיסין, מה תמיד הקלף שלנו שהולכים לקונגרס האמריקאי, הכנסת, אני לא יודע, שם זה קשה קצת. אבל נניח למקומות, אתה יודע, קצת שעניין הבריאות הוא קצת יותר קובע. איך אתה משכנע את הרשויות? פשוט בחיסכון האדיר שיהיה באשפוז של האנשים. מה התחום היום הכי יקר ברפואה? האשפוז והאנשים שצריכים לקבל את ה-care, את הטיפול. לכן יש פה, זה ברור, שברגע שיהיה רישוי לטכנולוגיות, הם בהחלט יפתחו צוואר בקבוק אדיר בתחום הרפואה, שהוא כל הרפואה השיקומית והסיעודית שמופיעה בעקבות פגיעות שאין להם היום. אם אני אקח את אותו אדם שנפגע בכף היד, הוא נניח בגיל, לא משנה עובד, לא עובד, הוא נפגע, נפל מהאופניים, דיברנו על זה, וכף היד לא מתפקדת. יכול להיות שבגלל זה הוא כבר יוצא, הוא מפסיק לעבוד בגיל יחסית צעיר. או שאם הוא היה עוסק באומנות מסוימת, הוא לא עוסק בה, כף היד שנפגע. כלומר, הנזקים שנוצרים בעקבות המחלות והפגיעות והגידולים וכל התופעות שקורות בשלד והנכויות שנוצרות, הם הרבה יותר יקרים, הם עיקר ההוצאה שיש. זה עיקר ההוצאה של הרשויות. גם בכל מדינה בעולם יש אותו ויכוח, כמה שתהיו העלויות של הישפוז של האנשים, של האנשים הרתוקים, הסיעודים. פה מתחילות הבעיות הקשות. לכן אנחנו מאוד אופטימיים שבהחלט המערכות האלו יתגברו ויצליחו לצאת היום במערכת לא מפותחת של רג'טיב. היום אני יכול להגיד שעולם הרפואה נמצא ברפואה משחזרת, לא מפותחת. היום בתודעה של האנשים, איבר שהתקלקל, אי אפשר לתקן אותו. זה בעצם היום ה-state of the art. וברגע שיהיה היפוך בתהליך הזה, יחסכו הרבה מאוד כספים. הרבה מאוד כספים שרק מוציאים אותם בגלל המחלות הניווניות והפגיעות וכדומה. אז זה בסדר, יהיה. שלום. טוב, קודם כל אחרי התשובה הזאת זה נשמע כאילו לא כל כך יהיה קשה לגייס את הכסף, זה נשמע כדאי לתת אותו.
זה דבר ראשון. והשאלה שלי היא, באחד מהשקפים הלפני האחרונים שהראית שמפיקים את התאי גזע, היה כתוב שם בצד ימין מלמטה PRP. רציתי לשאול מה הקשר okay. של PRP. טוב, קודם כל ה-PRP אני מצטער שלא הורדנו את זה, זה אורתופדים אוהבים לשים רכיבים של, בטיפולים, רכיבים של הפלזמה שאף אחד לא הוכיח שיש להם איזה אפקט, אז מצטער שלא הורדתי את זה. זה נמצא בתוך פרוטוקול טיפולי, קליני, אבל הוא לא חשוב. אתם שמים אתם משתמשים ב-PRP? אני לא כדאי לפתר את הנושא, כי זה נושא לא חשוב. אבל השאלה הראשונה הייתה שאלה חשובה, הרבה יותר. על הגיוס. הגיוס הוא קשה מאוד, זה בדיוק הנקודה. כי כרגע זה בדיוק כמו, תיאת, משחק הדורסל שכל השחקנים נמצאים על המגרש, אבל עוד לא התחילו את המשחק. כרגע עוד כל הגורמים לא חברו ביחד. החברות שאמורות להשקיע בתחילות של ביוטכנולוגיה, עדיין אין להם מספיק כספים מהמשקיעים לגייס. הממשלות עדיין בעצמן, חלקן בעולם כן משקיעות, חלקן לא משקיעות, צריך גם פה מימון ממשלתי. אז אפשר, אם תסתכלי בדיעת ישראל, משרד התמ"ת, כמה הוא השקיע בפיתוח של תאי גזע? היה פעם אחת פרויקט של מגנט, השקיעו כמה מיליונים ונגמר הסיפור, ויש כמה חברות ש... כלומר, כל הנקודה היא עכשיו שכל הגורמים האלו, וזה הסיבוך, צריכים לחבור ביחד. הרשויות הבריאות, הרגולטורים, המשקיעים, האנג'לס והמשקיעים היותר מבוססים, הקמת החברות, החברות הגדולות. אז עכשיו בדיוק התחום נמצא בטווילייט זון הזה, בדיוק בשלב של ההתארגנות. ומכיוון שתחום התרופות בעולם הוא בניוון נוראי, כי אין כמעט תרופות חדשות. יש וריאנטים של תרופות קיימות, כי אם נפתח תרופה שהיא באמת תהיה חדשה, זה כל כך בעייתי, שכבר באמת לחברות הגדולות, מה שקרה בפייפליין שלהם, אין להם כבר כמעט תרופות חדשות. מחפשים בנרות. ואנחנו מנסים שבמקום לעבור מתחום התרופות שאותו כולם מכירים היטב, כי זה הדור הקודם, לעבור לתחום של תאי גזע והנדסת רקמות, שהוא התחום החדש. עוד פעם, זה לא טיפול לסרטן, אבל בסיכומו של דבר, להערה שלך, הרי ההשקעות המצויות, לא. זה בדיוק עכשיו בשלב ההתארגנות הקשה, שצריך לגייס את ה... ועדיין גם אין מספיק קבוצות מחקר, עכשיו נחזור רגע לפן של האוניברסיטה. אין היום מספיק קבוצות מחקר בעולם, שבונות את התחום. עדיין התחום של... תהיה למשל אצלנו, בתוך מעבדה אחת, על כמה דיסציפלינות וטכנולוגיה אנחנו צריכים לפתח. זה מדהים. והרבה אנשים אקדמיים נרתעים ממשימה מהסוג הזה, כי היא מאוד קשה. כי עדיין התחום הוא דורש הרבה מאוד דיסציפלינות שיחברו יחדיו, כמו הדימות, הנדסה גנטית ותאי גזע. זה שלושה תחומים נפרדים לגמרי. זה שלושה תחומים שלמעשה אפריורי אין קשר ביניהם, ואתה צריך ליצור את הקשר ביניהם. יש לי שתי שאלות. מפקד. הראשונה, דיברת על תאי הורסי עצם ותאי יוצרי עצם. דיברת על מקרה שיש יותר הורסי עצם מבוני עצם, אבל האם יש מקרה הפוך? והשאלה השנייה שלי זה, מה זה CT? יופי. טוב. קודם כל, תודה רבה על השאלה. וכן, יש מקרים שיש גם הפרה באיזון, ויש עודף של יצירת עצם. יש מחלות כאלה גנטיות שיש יצירה עודפת. אחת נקראת למשל אוסטאופטרוזיס. שהעצם נהיית כמו שיש, שאין בה. זה מה שאלת, נכון? אם יש מצבים שהבנייה גוברת על הספיגה, זה מה שאלת?
זה גורם למצב שהעצמות שיש להם באופן נורמלי חלל בתוכן, שבתוכו יש מח עצם, הם נסגרות, כי יש עודף של יצירת עצם. תחשוב שנייה על מין איזה צינור, שבאופן נורמלי יש בו חלל. והצינור הזה נסגר. לא עלינו, כמו שראינו בסיפון של הכיור, שהמים לא יורדים. אותו דבר פה, ברגע שהצינור הזה נסגר, אז למעשה אנשים לא יכולים לחיות. אז זאת מחלה מאוד קשה. עכשיו, עשיתי למעשה טכנולוגיה של קרינת X, של קרינת רנטגן, כמו שצילומי רנטגן, רק שפה זה נעשה בתלת מימד. פשוט. אז זה היה פריצת הדרך, שפעם היית, שהיו רוצים לצלם לך את היד ועשית לך תצלום רנטגן, זה בשני ממדים. וה-CT נותן את זה בשלושה ממדים. מה החיסרון הגדול שלו? שיש לו הרבה קרינה. לכן, לא עושים באדם, בסרט שלנו מהחיים, כמו שראית, הבחורצ'יק שם ששבר את הרגל בשני מקומות, מהסקי, עשו לו, ראית, עשו לו תצלום רנטגן, כי זה היה פשוט ביותר. אבל במקרים יותר מורכבים, כמו שראית עם העמוד שדרה, כבר עושים את החשיפה של הקרינה, למה זה הרבה קרינה? כי אחר כך צריכים לעשות את כל המבנה התלת-ממדי והפרוסות. כן. זה הביריון הזה? זה להראות שאנחנו ג'בארים. לא, אבל זה בשביל הצחוקים. תבוא נדבר אחר כך, בוא, נסתחבק קצת, בסדר. חמוד. זה הכיף באוניברסיטה, נכון? מי? דני, אפשר שאלה? ורד. דיברת לקראת הסוף על איזושהי תרופה שקראת לה PTH, לאוסטרו... פרתייד הורמון. משהו, זה אמרת שזה איזשהו חלבון. אז אני שואלת, למה אתה מנסה קודם לייצר את החלבון באמצעות DNA ואתה, ואתה לא לוקח כבר תרופה ומתלבש עליה? לא הבנתי את הסדר, את ההיגיון של הסדר, שאתה אומר שזה דווקא בעתיד תעשה. מאה אחוז, מאה אחוז. מה שהתכוונתי, כנראה שהסברתי את זה קצת, לא הכי טוב. מה שהתכוונתי, אין קשר בין התהליכים. יש טיפולים שעושים אותם, טיפולים לאוסטאופורוזיס בהזרקה של PTH. בלי שום קשר למה שאנחנו עושים. זה פיתחו, אילי לילי עבדו על זה קרוב ל-17 שנה, הביאו תרופה לשוק, שהיא מיועדת לעודד במקרים קשים שלא מצליח, שיש אוסטאופורוזיס קשה, ורוצים ליצור בוס ליצירת עצם, משתמשים ב-PTH. בלי שום קשר. בלי שום קשר למה שאנחנו עושים. זו תרופה שהיא כבר קיימת בשוק. אנחנו רק מנסים ליצור מה שנקרא מנגנון של סינרגיזם. כלומר, לקשור בין שתי תופעות שהן בלתי תלויות, שיעצימו אחת את השנייה. מתוך כוונה שאם החלבון הזה עובד, הוא כבר מוכר כתרופה בגוף האדם, בואו נראה איך הוא יצליח גם לתגבר, בלי שום קשר למה שהיה, לתגבר גם את המערכת שלנו של תאי הגזע. כי לא תמיד תאי הגזע המהודסים שלנו, אנחנו רוצים לבנות עוד מערכות שיעזרו להם לפעול. אנחנו לא, אין לנו ודאות שבכל מקרה ומקרה, אותו תא גזע שעבר הנדסה גנטית, הוא יפעל בצורה אופטימלית. כי יש אנשים שיש להם, קודם כל, יש להם מצבורים גלילים של תאים ותאים בלתי פעילים. יש הרבה, לכן למעשה לא לקשור בין שתי התופעות. זה כמו שפשוט מנגנון של העצמה הדדית בשביל ליצור תוצאה שהיא טובה יותר. אבל אין שום קשר בין התהליכים שעושים, שפח מביאים DNA לתוך התא ויוצרים חלבון, זו תרופה אחרת. אין קשר ביניהם. אם הבנתי נכון, הניסוי התכליתי המרכזי זה, שקיבלתם עליו אישור משרד הבריאות, זה ניסוי עם פרופסור ליברגל על 16 חולים. 13 חולים. רציתי לדעת מה היו התוצאות המעשיות של האם בהדמיה נראה שהשברים נסגרו, okay.
ושאלה שנייה, אם הם הצליחו להשתתף במרתון ירושלים. מצוין. אוקיי. עוד פעם, אני אתחיל מהקל יותר. המרתון אני לא יודע, זה היה הקל יותר. השאלה הראשונה היא הרבה יותר סבוכה, והיא אופיינית מאוד למצבים שמתחילים clinical trials ולא ממשיכים אותם. זה למעשה מספר חולים מאוד קטן. עשינו את זה כי הייתה לנו אפשרות לעשות. מהתוצאות הראשוניות שיש, ויש פה בעיה מסוימת במדגם הסטטיסטי, זה לא כמות גדולה של חולים, אבל מהתוצאות שהתקבלו עד עכשיו, אין ספק שתהליך הריפוי בהחלט היה מואץ. כלומר, תוצאות מאוד מעודדות. להגיד שמכאן אני יכול כבר לצאת עם פלטפורמה מבוססת ומסודרת, לא. אני צריך עוד ליצור תהליכים המשכים של חולים נוספים. אנחנו מאוד שמחנו לעשות את זה בשביל ליצור את ההנצה הראשונית ואת האנרגיה למערכת הזאת. מי מנצח היום בתחרות ביניכם לננוטכנולוגיה להגיע ליעד שאתם מנסים להגיע אליו? רגע, אתה מכוון באוניברסיטה העברית? תהיה למרכז לננו באוניברסיטה העברית? לא, אוקיי. תראה, למעשה זה שני תחומים. אין תחרות, כי ננוטכנולוגיה היא טכנולוגיה שהיא ישימה בהרבה מאוד מצבים. אנחנו פעם חשבנו, באמת שאלה טובה, שנוכל גם בתחום של, אנחנו למעשה מיישמים אותה בכמה מצבים. למשל, אנחנו מכניסים לתוך התאים שרוצים לעקוב אחריהם, מכניסים לתוכם ננו-פרטיקלס, חלקים במדי ננו, בשביל לעקוב אחריהם עם ה-MRI למשל. אז אין תחרות. אתה שואל אם יש בנו תחרות על משאבים? תמיד יש תחרות על משאבים. לא זה מה שאלת? לא, כי על זה רציתי לדבר. אוקיי. כן. מה, אתה פוליטיקאי לא קטן, אה? אתה סטודנט? איפה? בר אילן? פתוחה, אוקיי. לא, כי בר אילן יש מרכז גדול לננו, בגלל זה שאלתי. והם פחות או יותר פתרו את כל הבעיות, נכון? אני מכיר את ההרצאות של הננו, זה כמו תאי גזע עוברים. הכל בידיים שלהם. תראה, זה... הכל שילובים. אם אתה שואל אותי בשביל לבנות רקמה, אני צריך תאים. אני לא רואה בעשרות שנים הקרובות איך אנחנו מוותרים על עניין של המנוע הביולוגי הבסיסי שלנו, אתה. אתה זה לא ננו. אתה יודע, גודל של תא ממוצע זה 20 מיקרון, הוא לא ננו. אבל אם אתה שואל מה אנחנו נעשה בשביל לנתב אותו למקום ולצפות עליו וכל זה, בהחלט כן, זה בדיוק הנקודה. ברגע שאנחנו, ויש לנו הסכמה איתם, אין על זה ויכוח. אנחנו אפילו חברים במרכז הננו בגבעת רם, זה לא... אז אנחנו בהחלט כן מנסים כן לקבל את החלקיקים הטובים ביותר, את המערכות. עכשיו לגבי אותם מערכות שהסתובבו, והינקו, תראה, בסך הכל, תא הגזע שלנו זה מה שהוא עושה. הוא רק מערכת מאוד מאוד יעילה, כי אנחנו מוציאים אותו מקום מסוים, מכווינים אותו ושולחים אותו. עם מנגנונים ספציפיים, שולחים אותו עם דיווח, עם מזלטים, עם זה, אתה יודע, כל הסיפור. אבל מה שאתה אומר בעצם זה שילוב של מערכות, בהחלט כן, אנחנו, כל טכנולוגיה שמופיעה, והדוגמה לאחרונה, שאנחנו התחלנו עבודה בהחלט למעקב עם MRI, עם ננו-פרטיקל, שבאמת אנחנו עושים אותם בתוך התאים, ואפשר לעקוב בעזרת MRI, ולא צריך להשתמש בגן של הגחלילית, למשל. אז זה ישים לבני אדם. הגן של הגחלילית הוא לא ישים לבני אדם. כי אי אפשר לשים, אי אפשר לעבוד עם דימות של אופטיקה,
עם בני אדם, רק במערכת העיכול קצת. מצד שני, MRI ונוקלר ורפואה גרעינית אפשר. אז בהחלט יש איזה שילובי, ואנחנו מקווים שכמה שיותר ייכנסו טכנולוגיות, וייכנסו מהנדסים ופיזיקאים, זה מה שמנסים תמיד לעשות. אבל מתוך הבנה שהבסיס זה תא הגזע שלנו. שלום. דיברת מקודם על הטיפול המקומי על ידי הזרקה. אני כאן. איפה? כאן. סליחה. הטיפול המקומי על ידי הזרקה, מה שמעניין אותי זה לדעת האם יש איזה סיכונים בעת ההחדרה אולי של מחט על מנת להגיע לאזור שהוא פנימי יחסית וגם באזור שהוא מצוין. קרוב לחוט השדרה. כן. ואם יש סיכונים, איך מתמודדים גם עם הדיוק, עם הידע של המטרה שאליה אתה רוצה להגיע, כן. כאשר פעולת הנשימה נמצאת ברקע. כן. שאלה שנייה, אז אולי על קצר מזלג, לשמוע בחולי קרון, אני יודעת שיש, מנסים להעלות את הטיפול בתאי גזע. האם יש איזה, איך זה שונה מאשר מה שהצגת? רגע, את השאלה שהאמת שלא הבנתי, אני יודעת שיש איזה, לחולי קרון או לחולי IBD, מנסים גם איזה טיפול בתאי גזע. אז רציתי לשמוע, אולי איזה, מה השוני או למה, האם ניסיתם להיכנס גם לתחום הזה? אוקיי, אז אנחנו, בנין, היום כל השאלות השניות הן הפשוטות יותר. אוקיי, אנחנו עוסקים ספציפית בשלד, כי התחום הוא כל כך סבוך ויקר, שחייבים להתמקד בכדי אי פעם להגיע לריפוי לבני אדם. אז יש הרבה מחלות שמנסים, גם מנסים מחלות כבד, ובסקרת את תחום ענק, שמנסים להביא תאי גזע לפנקריאס, בשביל לשקם אותו, להפריש אינסולין. יש הלב, התרפיה התאית, הסטמסל תרפי בלב, זה תחום ענק. אז יש המון תחומים. אני סיפרתי על השד, זה מה שאנחנו עושים. חייבים להתמקד, כי ממילא זה כל כך גדול. עכשיו, לגבי הדיוק, בהחלט. אנחנו בכל קבוצה שיש לנו, אני פה סיפרתי רק על הסטודנטים שלנו הנחמדים והצד הישראלי של הפרויקטים. יש לנו מספר כירורגים בעולם ובארץ שהם משולבים לתוך הפרויקטים שלנו. ואנחנו בונים את כל שיטות ההזרקה, הכל נעשה בדימות. אין להם הזרקה יותר, מה שקראו פעם על עיוור. זה הכל נעשה באמצעים של דימות, שיש לך דיוק רב מאוד של הזרקה. היום אפשר להזריק בעמוד השדרה לאזורים של דיוק של פחות ממילימטרים, בצורה מדויקת ביותר. אז בהחלט כן, ואנחנו מנצלים את כל הטכנולוגיה שקיימת היום בכירורגיה וברפואה של הזרקות מאוד מדויקות. עניין חוט השדרה בוודאי ידוע לנו. ואנחנו בונים את המערכת, ואני אגיד לך שאת כל הבסיס הזה, איך תהיה הזרקה, ובאיזה הזוויות, והמכשור, והאימג'ינג והכל, לכן קודם כל הסברתי שצריכים את ה-4 שנים ו-20 מיליון דולר, זה לחזירים. בלי עבודה בחזירים, אין דרך, לא בקרדיולוגיה ולא בשלד, יש לי מחלות גנטיות שמאחברים אפשר לקפוץ לבני אדם, בגלל כל מיני שינוי גן שעושים. אבל בתחום של השלד, בלי שהמערכת עוברת התכנות בחזירים, אי אפשר לעבור לריפוי לבני אדם. אין דרך. גם לא גם לא בתחום הלב. אז שם נעשה בעצם הקיול הזה, וההזרקות המדויקות, וכל הבנייה של האימג'ינג סביב זה. רציתי לשאול, קודם כל, תודה רבה, היה מאלף. תודה. השאלה שלי, על כמה אתה יכול לפקח על מנגנון התנועה של התאים בגוף? זה בערך כמו רשות המיסים, אתה יודע. גייסו עוד 700 עובדים בשביל מרשות המיסים, אתה יודע, לפקח. תראה, להגיד שאחרים ממש לפקח.
תראה, בהזרקה, אז ככה, בהזרקה מקומית, אנחנו עוד מרגישים בטוחים, כי אני אגיד לך, אנחנו שמים שם פולימר, שלא נותן לתאים לברוח. הוא ממקד אותם במקום ספציפי. בלי שהפולימר הזה יהיה שם, זה יהיה קשה מאוד. כשמגיעים להזרקות למחזור הדם, שם זה תסבוכת רצינית, כי התאים, יש מקרים שהם באמת מגיעים לריאות ונתקעים בריאות, וצריכים להתגבר על זה. להגיד לך שיש לנו מנגנונים, תראה, יש, למזלנו הרב, יש מנגנונים בגוף האדם. מח העצם למשל, מה זה השלט מח העצם? זה תנועה מערכתית. מה, איך אדם עובר השלט מח העצם? לוקחים תאי גזע, בדיוק אותו דבר, בוגרים. לא כמו שלנו שזה סוג מסוים, אלא של מערכת, הדם. לוקחים תאי גזע, מזריקים אותם למחזור הדם, והם מתבייתים במקומות שהם צריכים להתביית. בשלט מח העצמות, שזה תחום מאוד מאוד מתקדם, כבר מ-1950 הצליחו לעשות את זה. אז זה תחום מאוד ותיק. אז יש לנו יכולת היום לנייד תאים במחזור הדם. להגיד לך שהתאים שלנו מהשומן עוברים ניוד כמו תאי אדם? לא. זאת אחת הבעיות. לכן, לפי מרכיבים עליהם כל מיני חלקים, לוקחים כל מיני חלקים, קולטנים מתאים מסוימים, מרכיבים אותם לאחרים, צריכים לבנות את המערכות. בהחלט יש נקודה מאוד לא פשוטה בהחדרה מערכתית. אבל בהחדרה מקומית אנחנו מרגישים מאוד בטוח, והחדרה מערכתית היא לאותם אלה שסובלים מפגיעות מאוד נרחבות. בהרבה מאוד מקומות אתה לא יכול לסיים את זה בהחדרה מקומית. אבל לכן עובדים על שני התחומים, אבל אתה בהחלט צודק, יש פה בעיותיות לא פשוטה בהחדרה המערכתית של התאים. לכן גם עוקבים אחרי מיודימות. מסמנים אותם, עוקבים אחרי, לא נותנים להם להתפרע. תודה רבה.